בדצמבר האחרון, מנכ"ל NVIDIA יושב מול ג'ו רוגן, ורוגן שואל אותו שאלה פשוטה: מה עוצר את הבינה המלאכותית מלהתקדם יותר? והתשובה היא לא שבבים. הוא עונה משהו אחר לגמרי, בלי היסוס: חשמל. חשמל זה צוואר הבקבוק. הוא ממשיך ואומר שבעוד 7 שנים נראה המון כורים גרעיניים קטנים, כי כל חברת ענק שבונה דאטה סנטר צריכה כמות חשמל שהרשת הרגילה שיש לנו כיום פשוט לא יודעת לספק. הוא אמר מילה אחת שנתקעה לי בראש: כולנו נהפוך ליצרני חשמל. תחשוב על זה רגע, זה לא איזה אנליסט שמנחש על הטרנד הבא של השוק, זה אשכרה האיש שיושב במרכז כל מהפכת ה-AI. עכשיו השאלה היא, איך אתה כמשקיע בכלל נכנס לתחום הזה בלי לבזבז שבועות בלימוד על עשרות חברות גרעין שונות? אז יש דרך, והיא מאוד פשוטה. יש קרן סל שנקראת NLR, שמכסה את כל שרשרת הערך של האנרגיה הגרעינית, מקריאה של אורניום דרך חברות חשמל שמפעילות כורים ועד חברות שבונות ומתכננות את הכורים עצמם. לא מרוכזת בשם אחד, אלא פרוסה על פני כל התחום. לא צריך לבחור חברה מנצחת, אלא להשקיע בחוכמה בכל הסקטור. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד תוכן שמפרק קרנות כאלה לגורמים, תכתבו אנרגיה בתגובות.